תחליף שדרן, זה מה שאמרו לי. נשים ספניש, יאללה ספניש. נשמע, הנה מתחילים לי הלחצים בחזה, נראה לי זה מהפיפה. תסתכלו עליי שנייה. אם אתם חדשים חבר'ה, בבקשה תרשמו לערוץ. אני משקיע את החיים שלי. תעשו לייק, זה מאוד מאוד עוזר. אני משקיע את החיים שלי ביוטיוב. פיפה זה התוכן שלי. נו, נגבר אייקון טוב. פותח עם האף. מתאוס! בבקשה! Let's go! Let's go! יו, מתאוס! אם על זה לא מגיע לייק וסאב, אני לא יודע על מה מגיע. זה אייקון מעל מיליון, נכון? מעל 2 מיליון! איזה ביג דאב נודר! מי אתה זכריה? מי אתה? יואו! דגל טוב, EA Sports, דגל טוב, יאללה. מישהו שאפשר לשים אותו על הספסל, לא ביקשתי הרבה, לא ביקשתי הרבה, מישהו על הספסל, לא לתוך בהרכב אפילו. לא נכון, לא, לא בפליקים. יאס! באמא שלי ה-90! לא יודע ה-90! יואו, חשבתי זה טוב פליקים. שיפור לקבוצה, ביג דאב! ביג דאב ג'ט! איזה שיפור! אשכה! Let's go! או, אוקיי, בודי! אתה גם נמכר הרבה! מה אני עושה עכשיו עם ה-87? מה אני עושה איתו? תנו לי דגל טוב, EA! קום און! יאללה, אסביו! לא! לא! יאו, אם היה יוצא לי אסביו, יאו, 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 יאו! איזה גרוע הדקו הזה. מיד אייקון אפגריד. אני לא יודע מה יכול לצאת פה, אם זה חבילה טובה או לא, אפשר לעשות את זה פעם אחת. קסטרו, my G, my man. This pack is going for you. I will do a nose pack. Okay? Come on. Come on! Give me something. Give me, give me, give me that Brazil flag. I need a dollar, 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 that's what I need. טיפ 2 דולרים. אחי, אתה יכול להמליץ לי על איך להרוויח שחקנים, כי קשה לנצח, יש לי קבוצה גרועה ואני יוצא מול קבוצות מטורפות. Oh my god. מה זה הגדרות צבע המוזרות האלה? יאללה, סתכלו, אנגלי CM, מרוב נחס. מי זה היה עכשיו? מה זה הגדרות צבע האלה, אחי? אשכה לא רואים מה רשום. אני אעשה את זה בשביל כל האלה שסבלו מהבייס אייקונים. דקו, תורס, הביתה. 83. בוא נראה אם יצא לי משהו לפחות. פתאום אצל רונלדו עכשיו. יאללה רונלדו, יאללה. יאללה רונלדו, יאללה. יאללה, הנה, הנה. הנה הוא בא. הנה הוא בא, הנה הוא בא. הנה הוא בא. הנה הוא בא. שו. מישהו טוב? אנגלי לא טוב. לא. למה? בסדר, תן לי טוטי! או! מה זה? נודר! מה זה? פיריאס! פיריאס ופרם! הלאה, חשוב!
אוה! אה! הוא כמו אינפו. יאללה, עוד אחת. ווקאוט. אייקון! אה, לא, לא, זה לא... איך אייקון בלי ווקאוט? ורנר! נויס! נויס, ורנר! גומז! נויס, נויס! יאללה, 8 חבילות בקליל, חבילה ראשונה. לא מצפה לכלום, באמת. ראיתי את החבילות אתמול של ה-100,000, באמת שאני לא מצפה לכלום. אבל רוצה לשפר את הקבוצה, חבילה ראשונה, אין פה ווקאוט כרגיל. בלגי, CIM ו-9 גולן. 9 גולן זה 83. לא, לא מצפה לכלום, באמת, זה החבילה הכי גרועה, כאילו, ה-100,000. באמת שאני לא כועס, אני קיבלתי את ויירה, אני לא צריך לדבר שנה בתכלס, לשחקן של 3.5 מיליון קוינט. מקווה שיצא משהו ונשפר את הקבוצה, יאללה, חבילה שנייה של 100,000, ונעשה סיבוב כזה. היה ווקאוט? כן או לא? לא היה, אה? אוי ובוי. אוי ובוי, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. לא טוב, אוו, פרחו. אמין. פרחו דאב. נפתח 3 חבילה, יאללה. 3,000 לייקים יוצא פה ווקאוט. אוו. Not good. חבילה מספר... נכון? יאללה. האם יהיה לנו ווקאוט מ8 חבילות של 100,000? מצפים לווקאוט אחד, EA. הנה הווקאוט. אין פה טוטי. דגל טוב בחיים לו. סידי, אוי ובוי, גם הווקאוט הכי גרוע בפיפה. איזה סטלבט. איזה סטלבט, הנדרסון. אוי, לא. אוי ובוי. אוי אוי אוי, צ'אט, יאללה, עוד 4 חבילות, מה אני יכול להגיד לכם? 4 חבילות. אוי ווי. לא נכון. אה, חשבתי לא קיבלתי בוד, באמא. חשבתי שלא קיבלתי בוד. נפל לי הלב. כאילו יותר גרוע מזה. 3 חבילות אחרונות, אני אעשה 1. שאני אסגור את הטלוויזיה. יאללה, תכתבו לי מה יצא. פליז, אלוהים, פליז, לפחות ווקאוט. ווקאוט פורטוגל ברונו. איך ברונו? טוטי נאמר, טוטי אייקון. אוקיי. אוקיי. 3, 2, 1. יאללה, מסטר גיימינג. וואו וואו וואו, אני לא מאמין, אני אשכרה לא מאמין. אני רק אומר, פתחנו, זה החבילה השמינית, פתחנו 7 חבילות, היה ווקאוט אחד והנדרסון. 8 חבילות של 100,000, ווקאוט אחד. אני חייב לפתוח את כל החבילות, אחי.